האם, מה זה עושה בעצם? אז מה זה עושה? מה האופציות? או שזה לא עושה כלום, או שזה מחזק לו את הרצון, או שזה מחליש את הרצון. עכשיו השאלה היא מה האמת? האם שאתה שואל לך למה אני רוצה משהו? האם זה דרך להגדיל את הרצון, להקטין אותו, או שזה לא, או שזה לא, לא מוזיז בכלום? אבל לא, לא, אני לא רוצה בסוף תשובה מהניסיון האישי, אני רוצה תשובה עם נוסחה. זה נוסחה מתמטית שאומרת, תקשיב, יש לי נוסחה, הוכחה. אם אתה תשאר מספיק פעמים, למה? זה אומר שבסוף לא תרצה כלום, יפה, מה ההפך, אולי בסוף תרצה הכל. עכשיו השאלה היא מה האמת. מה האמת? האם באמת ששואלים למה, למה אני רוצה, האם זה מחליש את הרצון, אולי זה מחזק אותו? אוקיי, טוב, זה משנה את הרצון שלו. ביחס לרצון הקודם, זה מחזק אותו או מחליש אותו? זה משנה את הצורה, זה לא נוגע ב... אני אומר, את הרצון עצמו זה נשאר אותו דבר. אבל בהנחה שרצית צורה מסוימת, נגיד רצית לשתות קולה. את הצורה הזאת זה מחליש. האם זה מחויב? זאת השאלה. האם יכול להיות שכזה נשאל עצמך למה, יוכל לחזק את שאתה רוצה עליה? כי ככה החלטת. תביא הוכחה, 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 אני רוצה הוכחה, הוכחה. סיבת הרצון היא מקור הכוח של הרצון. וכן, לא יכול להיות סיבת הרצון, סיבת למה אני רוצה קולה, הסיבה היא מקור הכוח שגורם לי לרצות קולה. אוקיי, נניח, זאת הנחה. זה המהות של ה... בעיניך כרגע, אוקיי, ואז? ואז לא יכול להיות שכל היא סיבת עצמו, כלומר זה מחויב שזה יחליש את הרצון על הצורה. למה זה לא יכול להיות? אז בוא תביא את התיאוריה שלך, כי אם מישהו אומר למה אני רוצה לשתות קולה, אז? בואו נעשה משהו פשוט, נגיד שאתה לוקח רצונות, אני רוצה לשתות קולה, אני רוצה זה, אני רוצה זה, אני רוצה לך למה, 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 למה? בדרך כלל הרצונות נחלשים, נכון? לעומת זאת, אז לכאורה, הנה בוא ניקח סתם מבחן, סטטיסטית, קח רצונות שלך, למה אני רוצה, למה אני רוצה, למה אני רוצה, וואלה לא רוצה. לעומת זאת, יש רצונות שלא משנה כמה אתה שואל לעצמך למה אני רוצה, הם נשארים חזקים אותו דבר, כמו למה אני רוצה להרגיש טוב? וזה הפחות לרצה להרגיש טוב. השאלה היא מה האמת, השאלה היא מה האמת, יש רצונות שמתחזקים, אה? גם שם, מצד מהות הדבר, זה יגרום לך פחות לקצת הרבה שתיים. נכון. לא, השאלה, עצם זה שאתה שואל למה, האם זה מחליש את הרצון או מחזק אותו? דעתי זה פשוט משנה צורה, זה לא מחליש שם. אבל בפרקטיקה, מה, אתה לא יודע שזה מה, אתה לא חווה איך... אני חווה שזה מעביר את הפוקוס מהצורה שדיברתי עליה, ששם באמת זה מחליש, אל צורה אחרת. אבל איך זה מה, זה גם לפי הנוסחה הזאת, יש לפעמים שזה מחזק, לפעמים זה מחליש, זה לא... אז יש משהו קבוע. השאלה היא מה ההיגיון בלהחליש או בלחזק, איך זה עובד, מה פשר הסיפור? אז אני אסביר לכם את פשר הסיפור. פשר הסיפור הוא כזה, קודם כל ברמה הלוגית לא יכולה להיות תשובה לשאלה למה. קודם כל אתם מחויבים, קודם כל השאלה למה לא יכולה להיות תשובה מוגדרת. למה משהו לא יכולה להיות תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. כי כל תשובה שלא תהיה, אתה יכול לשאול ולמה זה ככה. עכשיו, ולכן, אם אתכן בדרך כלל בהתחלה, כשבן אדם לוקח רצון, הוא אומר למה אני רוצה את זה, עכשיו אם הוא מניח שבשביל לרצות משהו אתה צריך סיבה, אם בן אדם מניח, בלי סיבה אני לא רוצה, ומילא ככל שישאל יותר למה, ככה זה יחליש את הרצון. או אם פה, אתה מאמין, מניח, חושב, מבין, ש... אם אני רוצה חייבת להיות סיבה, ואני לא סתם רוצה, ואין מצב שאני סתם ארצה משהו, כי למה שאני סתם ארצה משהו, אם אני רוצה כנראה שיש סיבה, אז ככל שתשאל יותר פעמים למה אני רוצה, למה אני רוצה, למה אני רוצה, למה אני רוצה, ככה במילה תחליש את הרצון. למה? כי ברמה הלוגית לא יכולה להיות תשובה לשאלה למה, ואז כל פעם שאתה שואל למה אני רוצה, אתה בעצם מראה לעצמך שאין סיבה ללמה לרצות. עד כאן הגיוני? אחרי. אלא מה? וזאת הנחת יסוד, כי ברמת העיקרון יכול להיות מצב שבן אדם ירצה משהו בלי סיבה.
למה שבן אדם ירצה משהו בלי סיבה? כן. אני אסביר לך, כמו לדוגמה, להרגיש טוב. בלי סיבה? אני עושה עכשיו מניפולציה, זה לא בדיוק, אבל אני מנסה להסביר, להמחיש משהו. כמו לדוגמה להרגיש טוב, אתה אומר, זה כל כך חשוב, שלא צריך סיבה. זה עצמו הסיבה, זה חשוב, אין, לא צריך סיבה. זה כמו שאלה המציאות קיימת, היא קיימת, היא פשוט קיימת. מה זה למה היא קיימת? היא קיימת, היא תמיד קיימת. כמו שאלה, למה אתה רוצה להרגיש טוב? מה זאת אומרת, למה? זה כל כך חשוב להרגיש טוב, שאני פשוט רוצה את זה וזהו. כל פעם, יש רצון שהוא הכי חשוב בעולם, והרצון הכי חשוב בעולם, אתה רוצה אותו לא בגלל סיבה, אלא בגלל שאתה פשוט רוצה אותו, כי אתה חייב לרצות אותו. לא מחויב, לא, זה סתם בדימוי, זה דימוי, זה דימוי כזה, זה כמו, למה אתה רוצה את זה? כי ככה אני רוצה. עכשיו, מה שקורה לפעמים, שאם בן אדם שואל את עצמו למה אני רוצה, והוא לא מצליח למצוא סיבה, אז לפעמים השאלה היא מה קורה אצלו במוח. לפעמים הוא, אוקיי, וואלה, אז אני לא חייב לרצות את זה, אבל לפעמים כשאתה שואל את עצמך למה אני רוצה, ואתה לא מצליח להיפטר מהרצון, אתה אומר, וואלה, כנראה שאני באמת חייב לרצות את זה בלי סיבה בכלל. כנראה שזה האלוהים שלי, וואלה, עכשיו מצאתי מה אני באמת רוצה. כי מה שאתה באמת רוצה, זה הדבר שאתה רוצה אותו בלי סיבה. עוד פעם, מה אתה באמת רוצה? את הרצון שהוא בלי סיבה. זאת אומרת, אם נגיד, אתה אומר, מה אני באמת רוצה את זה? למה? כי. אז אתה לא באמת רוצה את זה. כי אתה רוצה את זה בשביל משהו אחר. אבל הרצון שאתה באמת רוצה, הרצון הכי עמוק, הוא רצון שאין למה. ככה. למה ככה? אין סיבה. מחויב. אין סיבה, זה לא בשביל שום דבר, אני רוצה את זה כי אני רוצה את זה, כי ככה אני רוצה, ואני לא יכול לרצות אחרת וזה. עכשיו אני מסביר עוד פעם, כשמנם לוקח רצון של למה אני רוצה את זה, לפעמים כשהוא לא מוצא סיבה, לפעמים זה עוד אומר לו, וואלה, אם אני לא מוצא סיבה ואני בכל זאת רוצה את זה, כנראה שאני חייב לרצות את זה. אז בעצם זה עכשיו חיזק לו את הרצון, לא החליש את הרצון. אם אתה לוקח רצון של למה אני רוצה, למה אני רוצה, למה אני רוצה, לפעמים, וואלה, עכשיו גיליתי, אם קודם חשבתי שאולי אני רוצה את זה ואולי לא, עכשיו בדקתי למה אני רוצה, ראיתי שאין שום סיבה, והבנתי שאני רוצה את זה בלי סיבה, כי זה מה שאני באמת רוצה. אוקיי, זאת אומרת שבכלל, זה הגדיל לך את הרצון. חיזק אותו. זה כמו נגיד לשאול מישהו, איזה נגיד רצון, כמעט אין אפשרות למצוא את הסיבה שלו. אני אתן לכם דוגמה, איזה רצון יש לבן אדם שאתה חייב לרצות אותו? שאתה חייב לרצות אותו ושאתה לא יכול למצוא למה. זה כאילו הרצון הבסיסי שלך. הרצון להרגיש למות. אם אתה מאמין שיש הבדל בין יש להם ויש הבדל בין חיסרון ליתרון, אוטומטית אתה רוצה את ההפך. זה כמו, אתה חייב לרצות את ההפך. ככה זה, כאילו זה המערכת שאתה רוצה את ההפך. כי אתה מתוכנת לרצות, אתה רוצה את השלמות, ולכן אתה כלומר רוצה להשלים את עצמך בהפכים. איפה אני נמצא? אני רוצה את ההפך השני שלי. אם יש לך שני הפכים, אז אתה רוצה אחד מהם, ואז תגיע לשם, תרצה את השני. זאת אומרת, לדוגמה, זה נגיד רצון שהוא מצד ההגדרה. עכשיו, אתה יכול להגיד למה את זה עצמו אתה רוצה. עכשיו, זה לא יהיה למה, זה יהיה מה מאפשר לזה. זאת אומרת, זה שאתה מבדיל מדבר לדבר, זה מאפשר לזה שתראה הבדל מחיסרון יתרון, ואז תרצה להשלים את עצמך, אבל בהנחה שאתה מבדיל מחיסרון ליתרון, מחויב המציאות שתרצה להשלים את עצמך. כאילו זה מה שאתה רוצה פשוט. אתה יודע מה אתה באמת רוצה? אתה רוצה להרגיש טוב. למה אתה באמת רוצה? אתה רוצה להרגיש שלמות. למה אתה באמת רוצה? אתה רוצה לא לרצות. אתה רוצה להיות שלם. זה מה שאתה באמת רוצה. כאילו לזה אין סיבה נוספת. כי כל הרצונות משרתים את הרצון הזה. וזה הרצון האולטימטיבי. עכשיו, מה קורה כשבן אדם... מה את הבנת? שהרצון הכי בסיסי זה הרצון של שלמות. למה אתה רוצה אותו? זה הגרעין. למה? אין למה, זה הראשון. כמו לשאול, למה העולם קיים? למה המציאות קיימת? היא קיימת, היא תמיד קיימת, היא תמיד קיימת. כאילו זה המחויב. עכשיו, מה קורה ברגע שבן אדם שואל את עצמו למה אני רוצה את מה שאני רוצה? ממילא, לפעמים זה מגדיל את הרצון, לפעמים זה מקטין אותו. אבל בכל אחת מהאופציות הבאה נפטרה. למה בכל אחת מהאופציות הבאה נפטרת? אם אתה שואל לך למה אני רוצה, למה אני רוצה, למה אני רוצה, אם החלשת את הרצון, לא, אם החלפת את הרצון, אם נחלש הרצון, וואלה, לא רוצה כלום, לא אכפת לי. אבל אם תגיע למסקנה שזה מה שאתה רוצה ב-100% ותגיד, אין, עכשיו גילית, אני ב-100% רוצה את השלמות, ואני בטוח שאני רוצה את זה, ואני בטוח שאני יכול לרצות אחרת. אם בן אדם מגיע למסקנה הזאת, באותו שנייה יש
כמה אפשרות שיכולות לקרות. או שזה יקרה, או שלא תהיה קיים יותר. אם אתה בטוח שאתה רוצה משהו, יש רק אחת משתי אפשרות, או שזה יקרה, או שלא תהיה קיים יותר. כי להגיד אני באמת רוצה משהו, זה להגיד אם לא הוא, אני לא רוצה להיות קיים. עכשיו פה כבר יש פילוסופיה שלמה, למה אם תרצה משהו זה יקרה, ואיך המוח מביא... אז זה באמת אפשרי במסגרת הנפרדות? אני מסביר אותה, פה עכשיו יש סיפור שלם, למה אם אתה תרצה משהו, ב-100% למה שזה יקרה? ניתן לכם עוד סיבה, כי הסיבה שהמציאות לא כרצונך, זה בגלל שאלוהים לא רוצה שזה יקרה. או המציאות. אבל אם אתה תרצה ב-100%, אז לרצות משהו ב-100% זה כאילו להשתמש בכוח של אלוהים כנגדו. אז אתה כאילו יכול לכפות את אלוהים לעשות במה שאתה רוצה. ה-100% זה ערך קדוש. 100% זה ערך קדוש, כי 100% זה כאילו להתחבר לאלוהים. זאת אומרת, יש בתוכך נשק סודי שהוא פורץ רק כשאתה מגיע ל-100%. כשאתה ב-100%, פתאום אתה כאילו מקבל שדרום. אוטומטית. ה-100% הוא מייצג את האלוהים. 100% זה שלם. אלוהים, הראשון, המוחלט, האולטימטיבי, האינסופי. עכשיו, כשאתה מגיע בתוכך לנקודה של 100%, שאני רוצה ב-100%, אני לא רוצה ב-100%, וזה ב-100%, אתה בעצם באותו רגע אתה כאילו, כאילו מתחבר לאלוהים שבתוכך, ומשם אתה מחליט מה, וזה קורה. עכשיו, אפשר להסביר את זה מצד המוח, ולמה זה ככה, והמוח מצייר מציאות מסוימת, והוא מאמין לה, כי הוא... אפשר להמשיל את זה בהרבה משלים.